לפני שנראה טבלה מעניינת, נראה את החדשות, זה מארץ, אבל במה מקומות אותו דבר. ישראל תתקשה לשכנע את ארצות הברית שלא לחזור למסע ומתן עם איראן. רואים? ראש הממשלה, בנט דיבר הרבה, בלינקן, לא יעזור. למה לא? בגלל שהגמרא בסנהדרין פרק ח' צדיק ז' אומרת כך, רבי אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה נגאלים, אם לאו אין נגאלים. אמר רבי יהושע, אם אין עושים תשובה, אין נגאלים. לקדוש ברוך הוא מעמיד להם מלך קשה כאמן, וישראל עושים תשובה ומחזירן למוטב. כן? זה מה שכתוב שם. בכל זאת, אנחנו נראה פה טבלה, שמופיע פעם אחת בתורה, המילים האלה, ואת שרי, פעם אחת בתורה, וזה פסוק מירמיהו, פרק למד, אני אומר, אוי, כי גדול היום ההוא, מאין כמוהו, ואת שרי ליעקב, וממנה יבשע. שם נרגימטיה מעניינת בפסוק, את שרי, הכולל, 782 תפשין פבט, השנה שלנו. עשרה אל יעקב וממנה יבשע, אומר החסם סופר, לא הרבה זמן, 190 שנה, מה זה וממנה? ומאמן, מלך קשה כאמן, יבשע, לא יאומן, רמז, ממש למצב שלנו, שיש את המנאי, אמן של היום. אם כאן נסתכל מה התורה אומרת, התורה שהיא הבלופרינט של הבריאה, אז מה שרואים פה בעצם טבלה, אותה טבלה, רק את החלק למטה יותר ולמעלה אחר כך, אותו טבלה. כן, אתם רואים פה, נראה את הפסוקים באותו מקום. בכל זאת, זה המרכז של הטבלה, ובעצם שרי ליעקב, נראה אחר כך את שרי ליעקב, אבל איזה שרי ליעקב, לא יאומן. אז ישראל, איראן, אתם רואים איראן בירוק, איראן מלא, וישמעאל, זה האיסלאם, כן, כיוון שאיראן, המהר"ל אומר שהצרות שיהיו לישראל ממה שאז היה פרס, זה היום, כלומר ישמעאל, יותר נכון להגיד, זה היות והמהר"ל מתרס, למה ישמעאל לא מופיע בין אלו הגלויות שישראל סובלים מהם, בבל, פרס, ויוון, אדום, איפה ישמעאל? אומר המהר"ל, היום ישמעאל לקחו את המקום של איראן, כן? האיסלאם, אתם רואים פה, את ישמעאל בתוך איראן, מי שזה הפגישה הכי טובה של ישמעאל ואיראן, ידוע, התוכנה הזאת היא התוכנה של דוקטור רוטנברג, מדען במירוסיה כמו פרופסור איפס. פרופסור איפס הראה את התופעה של הדילוגים בתורה, שזה כבר רבנו ברכי לפני 800 שנה מביא את זה, על סוד המולד, מביא שם את הדילוג של 42, מעשה בראשית, של הבערד, מהאות ב' של בראשית, 42 אותיות ער, 42 את ר', 42 את ד', בערד, שזה המולד הראשון, שהיה ביום שני בשעה החמישית, והיה 204 חלקים, כלומר זה היה, כן, זה מה שמביא רבנו ברכי לפני, אפשר לראות בספר, רבנו ברכי על התורה, בעצם זה מה שהביא את הרב ויסמנדל, לראות את התופעה הזאת, שהביאה זה דברים מעניינים, אבל ידוע שכבר כתוב בספרים, הרמה שכדבר, הרוקח על התורה, כולם אומרים שיש עניין של קודם בתורה. בכל זאת, מה אנחנו רואים פה? בכל זאת התוכנה שלו, של דוקטור רוטנברג, שהוא בעצמו, ראה את התופעה, בדק אותה שזה מת למטרה תורה משמיים, חזר בישובה שלמה, וכתב ספר גם על הקודים, מאוד חשוב באנגלית, All is truth, הכל נכון. כל זה הוא טוען,
שפגישות הכי טובות, מינימלי, זה המשמעותי ביותר. את צרי, זה מינימלי. התורה פעם אחת מופיעה. יש לנו פגישה יפה של איראן עם ישמעאל, זה מתאים למה שהמהר"ל אומר, ישמעאל זה פרס של היום איראן, אלו איראן זה פרס, הם אהבו את הנאצים, נעשו איזה אריאן איראן, אבל זה פרס. כן, ישמעאל, כל... אז יש לנו צרי ליעקב, תכף נתא את כל המשפט כולו, שזה איראן כמובן עם ישמעאל, וכמובן החמאס והפתח, והכל זה כוח המלאק, הנה מופיע פה המלאק מישמעאל, ויש לנו פה, מה שצריך לעשות זה לעשות תשובה, כמובן זה המטרה, בדיוק כמו שהגמרא אומרת, מחזרה למוטב, וכשעושים תשובה, כמו שהרמב"ם אומר, אז כמובן נזכה למשיח, מופיע פה המשיח, המשיח, וידוע ש... הוא יבוא עם משה ואליהו, משה גימטריה שילה, משה ואליהו מופיעים פה. פה זה איום גדול על ישראל, ולא ספק, זה לא פשוט. עכשיו האיראנים קצת מספספים על ארצות הברית, הם אומרים איזה תעוזה יש להם, אומרים להם, לא, אחרי איום לא פשוט, ואז משה ואליהו אומרים את זה, אבל יש לנו גם את המשיח בן ישי, המשיח, אבל יחד עם זה יש כוחות חיים, חזקים ביותר של התאומה, הסם, הסם שחזר אומרים קשור לשמאל, למה? בגלל שזה כוחות שרוצים לסמות עיני כל בעולם, לא רוצים השגחה, לא רוצים שבת, לא רוצים שבת, תורה שתגיד להם מה לעשות, כן? הרבה של הרפורמים יוכל להגיד מה לעשות, אבל מה, הרבנים יגידו מה לעשות, אם כן, זה הסם ממש מופיע במרכז, ו... הגבלה זה לא פשוט, זה השמאל, אותו דבר, מרץ, אורביץ, כל אלה מה הם נגד התורה, נגד הקדושה, כן, הרפורמים שפורמים את התורה, שהביאו שואה בעבר, הולכים להביא השואה גם ועכשיו, בהווה, כל דבר יש לנו פה את הסם, יש לנו משהו מדהים, ידוע שרב אליעזר, הגדול, פרקי דרב אליעזר לפני הרבה, שנים יותר מ-2000 שנה, אומר למה ישמעאל נקרא בלשון עתיד? צריך לקרוא שמע, כן, השם שמע לכל לימו, כל עניו. אלא אומר רבי לעזר, ישמעאל, לרמז שבעתיד ישמע כן את נעקת בני ישראל מהצרות שעושים להם, החמאס, כל אלה, כן, איראן. הפסוק המעניין מופיע פה, שמעתי, את נעקת בני ישראל, את כן, ישמע כן שישראל יצחקו בי, התפעלו כמובן למצב קשה ביותר, אז ישמע כן נעקתם, לא יאומן. איזה שנה זה? תשפ"ב, לא, זה השנה שלנו, זה לא פלא, בגלל השעה שלנו שהיא שביעית, ועליה הגמרא אומרת בסנהדרין, צדיק זין עמוד ב', א', כל זה, מה הגמרא אומרת שמה? לא יאומן, בתחילה המלחמות, באים למלחמה, הנה איראן תבוא למלחמה, או ישראל יבוא למלחמה, כל זה, מסר חשוב, את שרה ליעקב לבני ישראל, השנה הזאת, שנה קשה, השביעית ידוע, הרבה צרות היו, כל זה, במוצאי שביעית יבוא משיח, כל זה, המעניין גם שיש פה את הקליפה של האסם, וגם תכף נראה את האישה שלו, כן, הנקבה. על כל זה אנחנו מתפעלים 3 פעמים ביום. כן, אז אומרנו יגון והנחה. יגון והנחה זה הזכר והנקבה, האסם והמייללת. בסידורים של הספרדים כתוב בפירוש על יגון והנחה, מי זה? אלו שני הקליפה האלה, סם, שזה עניין של כפירה, כן, של השמאל, small people שרואים רק חומריות כמובן, והקליפה, כן, הקליפה מייללת שמביא הרבה יללות לעולם, זה ישמעאל ואדום. כל זאת, המדהים ביותר פה, גם שיש לנו את המשיח, את התשובה, נו, אם נעשה באמת תשובה, ראשית גויים עמלק, הראשון שעושה צורך לישראל כבר במדבר, שישראל חילו שבת ויבוא עמלק, כן, זה ה...
המלך שבא בגלל חטאים של ישראל, בייחוד הריות אשר ככה בדרך קרית, יש משדה גאווה, וכמובן, המלך המלאק שרוצה ללו כדמות של ישראל כלב, כמו שהגמרא אומרת, מסכת שבת בהחלט, עם ישראל חילול שבת ויבוא המלך, מיד הוא בא, חילול שבת מביא את המלך, נו, יש לנו חילול שבת, הנה ממשלה של, ממשלה שמאלנית, יש לנו מצומצך, תקרא לה בכל עוד, ללא ספק, גזירות נוראות רפורמים, נגד התורה, נגד הקדושה, נו, פלא שהאוי, היום גדול מאוד, מפחיד, כפי שאומר הפסוק בירמיהו, בכל זאת, אם נעשה תשובה, לשמור את התורה, ודאי, שיהיה לנו רשת גויים, יהיה, הסוף שלו יגיע, אם לא חס ושלום. בכל זאת, כדאי לראות את כל הפסוק כולו, הנה, את כל הטבלה כולה, את שרה היא למי? ליעקב ולבני ישראל, מתי תבשין פי בית. הנה, שמעתי, אסם, הכל מופיע פה, מה שראינו פה, כן, אבל, פעם אחת בתורה, את שרה אל יעקב, ולא יאומן, איך הדברים מתאמים למה שחזל אומרים, שישראל חוטאים עניינים של תאוות, מביא המייללת, ידוע מייללת, היא תוצאה של הריות, כן, ישמעאל, והסם זה השמאל, כן, אשר חומר, מרץ אשר רק מסתכלים על החומר, כן, הולכים אחרי הרבה הרפורמית, שאומרת להם מה לעשות, שאת כל החנוכה הם לא רואים בהחלט כחג קדוש, הם רואים בזה, זה החילונים, הרבנים החילונים, אם שמעתם ברדיו, מושג כזה לא עלינו. בכל זאת, המצב מאוד לא פשוט, כי ישראל תתקשה לשכנע את ארצות הברית, תצפצף על ישראל, זה ברור, שלא לחזור למסע המתן, ולזכור את הגמרא, כן, לפני יותר 200 שנה, ו-2000 שנה, הרב אליעזר אומר, אם ישראל עושים תשובה, נגולים, אם לא, בידי מלך קשה כאמן, והוא מחזיר אותם למוטב, לא כדאי שיחזור מוטב לפני זה. זה פסוק בירמיהו. אוי, כי גדול היום ההוא, מן כמו, איזה צרות, צרה ליעקב, והגימטריה היא צרה, עם הכולל זה. כולל זה הכוונה שזה, שבעצם זה אמצעי שמביא לזה, תבשין פי ב'. וממנה יבשע חתם סופר לפני 190 שנה אומר, ומאמן, ילה מאמן חדש, שהוא שיעורר אותם לעשות תשובה, נו, אני מקווה שכך יהיה שעשו תשובה לפני זה, ולא יצטרכו לחכות לאמן, אמן היא של היום שיבוא עם מלחמה לישראל, ולדעת שכל הכוחות שהם, מחזקים אותנו, זה המלאקים, זה הסם, זה המייללת, זה מתפללים. נו, טבלה מעניינת, אקטואלית קצת מפחידה, אבל מה נעשה שזה מה שהתורה אומרת, יש לנו טבלה שכל הנתונים, מה שעוברים, שזה משמעותית, יש לנו מיני פעם אחת בתורה, פגישה הכי טובה עם השנה הזאת, יש לנו תשובה פעמיים, אז יש תשובה של שכל ותשובה של מוח. כן, יש הרבה נשים אמינים בשם, אבל למה יש לכם את התורה? לא. אם כן, כדי לזכות לבן ישי, כדי לזכות למשיח, יש רק דרך אחת, תשובה, תשובה בלב, ותשובה במוח להבין. רק זה הקיום של ישראל, ורק על ידי קיום התורה והמצוות, יבוא לנו משיח, והוא זה שיביא לראשית גויים המלאק, אלא גויים המלאק זה הראשונים שבאו ללחם בישראל, במדבר כבר, הם באו בגלל חילול שבת, באו בגלל אשר ככה בדרך, קרי, משכב זכר, כפי שאומר רש"י. זה הדברים שנותנים לי בכוח, למלאק, לאיראן שהיום לחמאס, לפתח, לכל שונאי ישראל, ערבים, הטרוריסטים, רואים כמה, איזה לין שהם עושים בזה שנאה, יש לישראל, כן, הרי ובואי, עם מצב כזה, שהרמלה הזאת תהיה, וזה, ערבים על דבר ראשון, נרצחו את היהודים, כמו שעשו בחברון, כל הזדמנות שיש להם נרצוח יהודים, אלא, ככה אומרים, שזה מה שהאיסלאם דורש, כופרים, יהודים כופרים, צריך לרצוח אותם,
אם כן, המצב מאוד לא פשוט. מאוד לא פשוט. אז מה עושים? עושים תשובה. תשובה והמוח והבנה שיש בורא, שיש משגיח. בלב שרק שמירת התורה ומצוות היא שתביא את השלום, את השלווה ואת הגאולה לעם ישראל.